הקלף הזה יוביל את המיועד אל האורים והתומים. הופה. כמעט פגעת בבת שלך. הבת שלך. ירון, אל תיתן לו, הוא מושחת, הוא עובד בשביל זורקין, ירון. איפה הקלף שלקחת מרנן? אולי מצפי לקח אותו? איפה הקלף? בוא תרשה לי לקרוא לך מכתב שמצאתי בעיזבון של אמא שלי. חפצי בה היקרה, את עשית ממני גבר, והגבר הזה מקווה שהירדנים יחתכו את אלימלך לחתיכות. תגיד, והדודה שלה הייתה בית משוגעים כי היא ניסתה להתאבד, שחבר שלה עזב אותה. גם ניסתה לרצוח אותו. אני רוצה להיפרד, אני לא להתחתן. בגלל מריה הנוצריה? אישור שאומר שיש לך סרטן חתום, בבקשה. אתה רוצה למכור סמים, אה? מנשה חולה מאוד. אתם לא מרגישים קצת סחרחרים? המיץ רימונים הוא קצת מורעל. מסתבר שהיא אמא של רנן זהבי. היא תעשה כאילו שהיא הולכת להרוג את רנן, אבל איכשהו הילדה תנצל בסוף. פי ממזרתה. התעוררת? בוקר טוב. תבעתי יחד איתי, אני אגיד 3, 4 ו... איפה אנחנו? בבגז' עוד שנייה מוחצת איתנו בגזע. מה? כן. הצילו! הצילו! תראה, לא תעזור עכשיו. שקט כבר, שקט, אני רוצה לשמוע אותך. הצילו! שקט! גם אפשרו לי 10 שניות לחיות, לא רוצה לשמוע אותך. יופי, אוקיי, יופי. הצילו! הקלף שהרבי נתן לחברה שלך, איפה זה חסמבה? אני כבר לא בחסמבה. על מי אתה משקר? אתה אתמול נעלה איתו במוסך. לקחת משם מזכרת, נכון? דף קטן, ריק. דף? לא. למה? מה יש בדף? זה נראה דף ריק, אבל בעצם יש עליו רמז לחושן. שתום את הפיים, תרמח! תרביצו ליד מחר, אני לא יודע מה אתם רוצים ואין לי מה להגיד לכם. אבא, יש לי רעיון. אני הולך לפתוח את הראש של החברה שלו לשניים. וואלה? עזוב אותה, היא לא קשורה. כולנו קשורים. אנחנו ערבים זה לזה. בני אדם ובעלי הכנף. איפה הוא שם אותו? אני לא יודעת מה אתה מדבר, אבל אם הוא אומר שהוא לא לקח, אז הוא לא לקח. חוץ מזה, אני הייתי איתו במסיבת מקום הלילה, ווואלה, בן אדם לא דיבר עם אף אחד. חוץ מהחברה שלו שהייתה פה היום בבוקר, הוא בן אדם לא דיבר עם כלב, יעני. רננה. רונן. למה היה לך קשה להגיד לי את זה קודם? למה אתה מכריח אותי להיות אגרסיבי? הלו. זרח. כן, סני. אנחנו יודעים איפה המגילה. מצאו את המגילה? ידעת שזה אבי. מה זה, אצל הילדה? תעשה פרסה. איך בדקנו עליה? תעשה פרסה! תחזרי הביתה. אני חייבת לעוף. נפתיע. ניפגש ונדבר? בכיף. אפשר לשבת לאיזה קפה ועוגה, את יכולה לעשות פעם לפוצץ אותי? אל תתחכמי, טוב? מה? איך הגעת פתאום? הייתה לי הרגשה שתזדקקי לי.
פתרת את סוד הקלף? לא כתוב עליו כלום. אם את המיועדת, התשובה היא בתוכך. מה זה אומר התשובה בתוכי? אני לא יודע כלום יותר. הנבואה אומרת. בסדר. נבואה. בכל מקרה הוא כבר לא אצלי. איבדתי אותו או משהו. המיועדת תמצא את הדרך אל הקלף. וואלה. זה גם כתוב בנבואה שלך? זה בתוספת שלי. עכשיו, לכי. בוא. הם מחפשים אותך, אני כבר אסתדר. לכי. תפסו אותה! תתעשו לה את הקרקפת! אפשר לדעת למה שחררת אותה? יש לה ילדה תפקיד בעולם הזה. כי היא המיועדת. היא עמדה במבחן. המבחן שלא נתת לי לעשות. אני הייתי צריך לקחת את הקלף הזה, לא היא. אתה לא המיועד. השבת את השרשרת למקומה. למה מי אתה שתחליטה, יא רבי קוקו? החושן הזה הוא שלי בזכות. מי אתה בכלל שתתערב? מה פרצופי איך? גורנישט. הבנתי. אתה חושב שאני המתחזה והיא המיועדת? אני חושב, אדוני, שאתה המתחזה. תיקחו אותו, תדחפו אותו לבגז' הכי קטן במגרש מכוניות המסריח הזה. תקשיב לי טוב. אני רוצה את המתחזה, ואני רוצה את הקלף. אתה תשלח כל מי שעובד אצלי להוציא את חסם בבתים ולקחת אותם בני ערובה. הבנת? אני אעשה מהם חבורת סוף מוחלט בהחלט. רנן. מה אתה עושה פה? מחפש אותך. את לא קיבלת את ההודעות שלי? לא, לקחו לי את הפלאפון שנעלו אותי בבגז'. איזה הודעות? שהקלף אצלי. די, הוא אצלך. הייתי בטוחה שיואב לקח אותו. זה, נכון? המיועדת תמצא את דרכה על הקלף. למה? כולם מחפשים את הקלף הזה. האמת שאין לי מושג. מה הוא מצפה ממני לעשות? מה זה התשובה בתוכי? מה קרה לך? מה, נראה לי שנשרדתי. חכה שנייה. מי נעל אותך בבגז'? אמא שלי, רחל. רחל הבוגדת זאת אמא שלך? כן. הלכתי איתה לשתות קפה. לא יודעת מה חשבתי, כאילו... חשבתי שאולי אני אצליח להקסים אותה, שאולי היא תתחרט על זה שהיא לא הייתה איתי כל החיים, ושהיא תעבור צעד, ושהיא תחזור להיות עם אבא שלי. ואז באמת נפגשנו, והיא חייכה אליי ואני חייכתי אליה. אבל אז היא נתנה לי בוקס וזרקה אותי לתוך הבגז' שלי עם החץ למוות. זה אף פעם לא ממש עובד כמו שתכננתי. רנן.
הכל בסדר, חבר'ה? איזה אסון. איזה אסון. דווקא בציצי שלך חטפת את זה? כרעם ביום בהיר, קר. מה, אני הייתי בטוח שאתה תקבור את כולנו. למה לא אמרת כלום? על מה אתם מדברים? סיפרתי להם. זכותם לדעת. אני בריא כמו שור. כמו שור עם סרטן השד. אין לי כלום, אני אומר לך. הראיתי להם הפתק של הרופא. חבר'ה, זה חרטה. זה יזהר הפושטק, זייף את הפתק של הרופא בשביל לקבל את הסם שלו. אז מה? הכל בסדר. כן, בריא. יופי. רגע. מה? אז שוב שיקרת לי? זה לא תקין. תשמעי, רואים פה. אתם שכחתם את הדלת של הלול פתוחה. יש הרבה שועלים בחוץ. מקווה שלא יסוף פדיחות. נחבר את הראוטר ונצאת. עכשיו שבטל לא בתמונה, אפשר להזמין אותך לפלאפל. מה עם החריף? אתה צריך כל כך הרבה חריף באהבה. ואני לא. אם יש טחינה, ויש חמוצים, והפיתה טריה, לא צריך כזה הרבה חריף בפלאפל של האהבה. זה אקדח בכיס שלך או שאתה שמח לראות אותי? אקדח, האמת. נעמי, בת-אל בתמונה, ובת-אל נשארת בתמונה. הדמעות שלי, אבל לזה הוא התכוון עם התשובה בתוכית. נראה שאת צריכה להמשיך לבכות. אין לי יותר. בטח שיש לך. לא, די, באמת, נגמר לי. אתה יודע גם שאני לא בוכה. אמא שלך בוגרת פסיכופתית, היא שונאת אותך. למה אתה רשע, אבל? אני מנסה לעזור. זה לא עזור. תחשבי שהייתי עם מישהי אחרת. הנה שאמרת את זה בכלל. מצטער. אתה כזה מטומטם. לא, בעצם זאת אני שמטומטמת. כאילו בהתחלה, אז כל הזמן חשבתי שזאת אשמתי, כי אני לא מספיק מנסה, וכל דבר שאני מציעה לך אז אתה נעלב ממני. פשוט זה אולי הבחירת מילים שלי או הגישה שלי. ואחר כך ראיתי את הגברת האיגואנה הזאת והבנתי הכל. מה הבנת? זה פשוט לא באמת משנה מה אני הייתי אומרת או איך אני הייתי אומרת את זה. כי מתישהו אתה פשוט הפסקת לאהוב אותי. צודקת. לודה שומעת? לודה שומעת? אני חיברתי את הראוטר. נו, איפה הסני הזאת? אני רוצה כבר להתחיל את הישיבה. כבודו, כבר מגיע. הם מביאים את השבויים של חסמבה.
אוי, הרגליים. אוי, חיכיתי לרגע הזה. הדרגות של הר הבית הרגו אותי. אל תנסי שום דבר, מריה! פחות גוי אחד בכדור הארץ, אף אחד לא ירגיש. תשתקי! בושה וחרפה. דוחפת לו את הלשון שלך. את יודעת איזה תומה בבטן יש לו בגללך? שלא יקבל לי פוליו. בואי נדבר. אפשר לדבר על הכל. ממי, אל תעשה לי סצנות עכשיו, אני לא במצב. שמע, תראה, אני מבין שאת פגועה, אבל זה לא... אתה לא יודע מה אתה מדבר, אז אל תדבר. בת-אל, אנחנו באמצע מעקב אחרי הרב זרח. לא רוצה לשמוע את דברי הבלע האלה. מעלילה, עלילות שווא ודם על אדם קדוש? מה, את שמאלנית? ומה לעשות איתם עכשיו? בינתיים תשמרו עליהם פה. אני אכנס לפגישה עם דוד זרח ואני אעדכן. למה היא אף פעם לא מזמינה אותנו לחברים שלה, תגיד לי? אין לה אפילו כיבוד אב, אין לה. חוסר שבטו, שונא ביתו. לא חסכתי. לא חסך. סליחה, אני מבקש לעבור מקום. אינני מעוניין לשבת ליד התימוני. ואנחנו לא מעוניינים לשמוע אף מילה שיוצאת לך מהפה, מתושלח. זאת לא מילה. מי עזה בו נדיחה? בואי, אל תריחי את זה. בואי. אתה רואה, זאת ירושלים העתיקה, זה הר הבית, וכאן זה בית המקדש. והעיגול הזה, זה? זה האורים והתומים, בתוך חדר קודש הקודשים. מתחת לכנסייה עם עגול המזהב? מסגד אומר. אבל אני עדיין לא מבינה איך זה יכול להיות. מה? לפי האגדה, הכהן הגדול הבריח את החלקים של החושן מבית המקדש. אז איך זה הגיוני שהם נשארו בבית המקדש? אולי זאת הייתה הטעיה. אולי הוא רק רצה שיחשבו שהוא הוציא את זה משם. אולי. בואו ניסע לירושלים. לא הייתי מסכית אחת. נמצא את זה. לא. חשבתי שזה הקטע של המשימה הזאת. לא, כי מה אם אני לא באמת המיועדת? ומה אם אני אלך לשם ואפיל אסון וחורבן על כל עם ישראל? תקשיבי. כל האותות האלה, כל המופתים, דברים לא קורים סתם. כן? ברור שאת לא מיועדת. מה זה מיועדת בכלל? נמצא את זה וזהו, מה? נדפקת. בטוח? את לא צריכה להיות מיועדת כדי למצוא אוצר היסטורי ולעצור את הזורקנים. מספיק להיות חסם בית. תוציא את הילד מהצימר ותעביר אותו אליי הביתה, ותגבירו שם את השמירה, תכפילו אותה. תשלשו אותה בעצם, ואם מישהו רואה את אלקטרה, תראו בשביל להרוג. אל תהיו ג'נטלמנים. תגברת פה את השמירה? כן, כן, אתה יכול להיות רגוע, הכל מאובטח. ומה זה השטויות האלה עם הבגז והמלגזה? למה לא נשארתם ודאי הריגה? אתם רוצים להרוג? תיתנו כדור בראש. מה, אנחנו בסרט של ג'יימס בונד? בונד. ג'יימס בונד. גוי קשוח זה. טוב, אני לא מבינה מה ההתרגשות. את בחורה לבד, הפספוס שלה אצלך, מה היא כבר יכולה לעשות? להרוג את כולנו? את לא מכירה אותה. הבית הזה מוגן באנרגיות קדושות של קדושה. אם היא רק תנסה לעשות צעד קטן, תתחשמל בדם ועקרבים. השאלה מה עושים עם הקלף? נורא פשוט. אומרים לילדה שתחזיר אותו, או שכל שעה נהרוג את אחד השבויים. סבא, סבתא, דודה. לא חסר ברוך השם. בשביל להגיד לה משהו, צריכה גם למצוא אותה קודם. זה בהר הבית. מה? הנה, שלחה את זה לאבא שלה. אבא, זאת רנן, חשפנו מה כתוב בקלף, ההורים והתומים נמצאים בהר הבית, מתחת לחדר קודש הקודשים. לא, אסור לה מזויפת להגיע לשם, אנחנו חייבים להקדים אותה. חדר קודש הקודשים נמצא בחלק המוסלמי. הוואקף לא ייתן לה להיכנס למסגד ולהתחיל לחפור. רגע, יש לי פה. פה. הנה. זה הר הבית. יש אפשרות להגיע מהצד היהודי. אבל עדיין אין מעבר בין מנהרות הכותל אל הר הבית. אתה יכול לפוצץ לי מעבר? מה? לפוצץ מעבר אל כיפת הסלע? אתה מבין מה המשמעות? זה יכול לעורר אינתיפאדה. מלחמת עולם.
מה אתה אומר? אתה יכול לפוצץ לי את זה? היסודות מתחת להר מאוד מאוד עדינים. אם אתה תפוצץ את זה, אתה יכול למוטט את כל ההר. אתה יכול לפוצץ לי את זה. אפשר לסדר איזה פיצוץ שייתן לך חלון פעולה של 2-3 דקות, אבל אחר כך כל ההר יכול לקרוס. כמה דקות זה מספיק? אנחנו ניכנס, ניקח ונצא. איך אומרים? ונבידי זה בי. כבודו, המסגדים... ככה ניפטר גם מהמסגדים. ונבנה את בית המקדש כשהחושן בידינו. מה יותר מזה? זה כמו בנבואה. ויקרוס ההר, וישכון החושן בידי המיועד, וזרח לבית זורקין, ויקם מלכות של אור ואהבה לעם ישראל, ואמרו אמן. כבודו, זאת נבואה שכתבת בעצמך. והנה זה קורה. איך תסביר את זה? נס גלוי, יותר מזה? ואז בכיתה ו' אהבתי את רונן מוסן, שיחקנו עם את החובה. הוא אמר לי שהוא רוצה לנשק אותי, אבל אמרתי לו, לא, אתה לא מנשק אותי ככה, זה לא רציני. אם אתה רוצה, תציע לי חברות. והוא לא רצה. אז נתתי לו ככה עם הקלמר בראש, שילמד לא לחמוד. ובכיתה י' הייתי בתנועה עם דרור אמסלם. והוא אמר לי שהוא ממש מחבב אותי, והוא הבטיח לי שהוא יעזוב את הילה מילר בשבילי, אבל הוא שיקר. ואז הייתה שריפה. אבל הסיפור הכי מפורסם היה עם רן ארוש, שהייתה בינינו ממש אהבה גדולה ועמדנו להתחתן. ואז הוא רצה לנסוע לתאילנד, לבד. אז דקרתי אותו עם מחוגה. ואז הגעת אתה צדיקוקי, וישר ידעתי שאתה אחד. ואתה אמרת לי שאני האחת. אבל גם אתה שיקרת לי. עכשיו יש רק דבר אחד שנשאר לעשות. תביא את היד. תביא את היד, אמרתי! אנחנו נתחתן כאן מולך כדת משה, כפי שנועד, וזה יהרוס את הכישוף שלך. ואז נמות כמו בעל ואישה. כן. טוב, ממי. אוקיי, ממי. יאללה, ביי, ממי. סני אומרת לראות להם בראש ולזרוק אותם בחירייה. איפה יהיה לך? היא נסעה עם דנטה לבנק, ואחר כך הם אוספים את דוד זרח ונוסעים לירושלים. ירושלים, עיר יפה. אבל מה הוא חושב לעצמו? שהוא ייקח את החושן ואנחנו ניסע לקריאה? אבא, אל תתעצבן, אבא, זה לא טוב ללב שלך. קח סיגריה. אין לי סיגריות. אולי לסני יש לך פה את התיק שלה, אולי... אבא, היא לא אוהבת שאתה מחטט לה בתיק שלה, בדברים שלה. אבא, זה דברים אישיים של סני. חפציבה? יקירתי. איזה חפציבה? אמא? בכל פעם שאני נזכר, בלילה, התשוקה והעוצמה של אותו לילה ביום כיפור, אני בוער כמו אש. מי כתב את זה? מה נעימים עופרייך, ומה יפים דודייך. דודים של אמא? זה שובר עומק? לא הבנתי. אני הבנתי. אבא, זה לא טוב לעצבים שלך. אני אהרוג אותך. אבא! אומר לי... הם סגרו את המזגן. כן. לא, אני לא מבין כמה זמן צריך בשביל להוציא אישור וטרינרי. בשביל מה אני טס מחלקה ראשונה בשביל מה? איזה שבועיים? אין לי שבועיים, אני צריך היום בלילה לטוס. אני לא יכול להטיס טורקי לזנזיבר? הוא הגיע מזנזיבר, אני מחזיר אותו הביתה. בסדר, שבועיים. תמים. זנזי, תשמע, מצב חירום. אני חייב לברוח מפה עוד הלילה. הולך להיות פיצוץ ענק בהר הבית. פיצוץ בהר הבית. בדיוק. זנזי, תגיד, פיצוץ בהר הבית, הילד של רחל, תגיד. פיצוץ בהר הבית, רחל. טוב, תגיד, מנהרת הכותל. מנהרת הכותל. זנזי, תגיד, פיצוץ בהר הבית, הילד של רחל, מנהרת הכותל, תגיד. פיצוץ בהר הבית, רחל, מנהרת הכותל.
זה גאון, מי גאון, מי גאון! אבא? אבא, אתה בסדר? איפה אנחנו? איך הגענו? שרגע שם לנו משהו במיץ רימונים הזה. זפת לי, הראש מתפוצץ לי. וואו. שלום. איך קוראים לך, ילד? גיטאי. וואו, זה שם יפה יש לך. תגיד, אתה יודע איפה אנחנו נמצאים, גיטאי? כן, זה דוד שרגא. שרגא הוא דוד שלך? לא, הוא שומר עליי עד שאמא תחזור. ואיך קוראים לאמא שלך? רחלי. ואיך קוראים לאבא שלך? לא יודע. גיטאיצ'וק! נראה שפגשת את האורחים שלנו. חמודים? יאללה, בוא, תגיד להתראות, אתה הולך לפגוש את אמא. יש! יש! אמא! לא הייתי יכול להגיד לכם שהכל יהיה בסדר, אבל... איזה רובוטריק יפה. יש לו רובה, אה? אתה אוהב רובים? אתה יודע שאני הייתי בגילך? אני גם אהבתי הכי הרבה רובים. הכי כיף זה רובים, אה? חכה לי ליד האוטו שנייה, אני בא, בסדר? תגרו אותם בחצר מאחורה, בסדר? אבל להרוג אותם קודם. לא לקבור אותם חיים, בסדר? לא לסגור אותם במערה ולא לנעול בתוך מקרר ולא לחבר לפצצה. להרוג, כדור בראש, בום בום. סגור. יאללה, בוא, חמוד, אנחנו נוסעים לירושלים. איזה דברים יפים יש בירושלים, משהו. 100 שערים והכנסת ובית הנשיא. תשים חגורה, חמוד. קשור את עצמך. יש שם את השבשבת הזאת של מונטיפיורי. איך קוראים לזה? תחנת קמח. אתה אוהב תחנת קמח? אה? לא? הר הבית, מכיר? לא? הר הבית זה יופי. יודעים, היום לא מכירים כלום. יאללה. אתה זוכר את המכתב הזה? היפים דודייך, מה נעימים עופרייך, הלכת עם אשתי מאחרי הגב. אחרי את מקודשת לי בטבעת זו. אללה, אין פה אוויר. מוישה, קום! מוישה! אם אתה משחרר אותי, אתה תקבל מה שאתה רוצה. תרנן זהבי, אתה יכול להשיג לי? זה אמור להיות ממש כאן.